צוות העוקץ יראה לכם מתי לא לפתוח את הארנק. העוקץ, מחר ב9. Splendid tea. Indeed, marvelous tea. Boring. מחפשים עניין, ליפטון במבחר טעמים חדשים ומסעירים. רק רציתי להזכיר לכם שלכבוד הלקוח המיליון באינטרנט המהיר, בזק מארגנת מסיבה בבית הכי מדובר במדינה. יהיה פיצוץ. בזק חוגגת מיליון לקוחות באינטרנט המהיר ומזמינה אתכם הלקוחות למסיבה בגמר האח הגדול במתחם בית האח הגדול. לפרטים ולהרשמה ייכנסו לאתר. בזק, הכי טוב בבית. נבחרתם להשפיע על תכנון העתיד של כולנו בסקר מפקד האוכלוסין. חשוב שתדעו, פרטיכם האישיים יישארו חסויים. חסויים? הלו! למה חסויים? למה? למה חסויים? אבא, אני יכול להראות לך טריק שלמדתי? איזה טריק? איך לאכול עוגיית אוראו. תראה לי. קודם כל מסובבים. ועכשיו? עכשיו מלקקים. ואז? ואז טובלים ואוכלים. אוראו. להראות לך עוד פעם? רק אוראו. גם יום חלום יכול להסתיים באסון. אל תתפרץ לכביש, שמור על עצמך בחיים. ניר פרם ליפטן, הליטה חורפית עם איך היא ניצאה. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. מיליוני מאות בעולם רגועות יותר בזכות סימילאק. סימילאק נחקר מדעית יותר מכל תרכובת מזון לתינוקות הנמכרת בישראל. לצחוק כל הדרך לבחירות, שבת ב9 עד הבחירות. זה יעבור. תוכנית חדשה עם ליאור שליין וחברים. אפשר לצאת ממעגל האלימות בלי לשבור את מעגל החיים. אין לכם מה להפסיד. פנו לאחד מ-70 המרכזים לטיפול ולמניעת אלימות במשפחה. 1-800-220-000. איך אתם מעדיפים את העוקץ שלכם? צ'ק? מזומן? או אשראי? אני צריך רק את המספר ויזה? מחר, צוות העוקץ יראה לכם. כמה זה עולה? מתי? לא לפתוח את הארנק. מקווה שלא אכלתי אותם בגדול איתך. אני רושם. העוקץ, מחר ב9. מחר. יכול להיות שלנדב היה משהו עם הגר? יכול להיות שהוא יטריד אותה? תחילת אדם. מישהו פה מנסה להפליל אותי. האם האמת תחשף בפעם הראשונה? כן. כבר יש לכם פענוח? האמת הערומה, מחר, אחרי העוקץ.